הפרשה שאנחנו קוראים השבת, פרשת עקב, עוסקת במרכיב מאוד חשוב מבחינת החיים שלנו, וזה הלב, כי תומב בלבבך. הקדוש ברוך הוא בוחן כליות ולב, ובאמת השאלה הגדולה של האדם זה לא רק מה הוא אומר, זה לא רק מה הוא עושה, אלא גם מה יש בלבו. פעמים אומרת התורה שהאמירה בלב מבטאת חולשה, מבטאת פחד. כי תאמר בלבבך, ספר דברים פרק ז', פסוק ז'. כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איך אוכל להורישם. רבים זה גם בכמות. המטכ"ל שאומר היום שצה"ל צריך להיות ערוך למלחמה בכמה חזיתות. זה לא דיבור פשוט. לא בכך שזה מתיישב עם כל מיני חלומות ודמיונות של שקט, של שלווה. ויכול להיות רבים הגויים האלה גם מבחינת העוצמה. ויכול להיות שזה גם מבטא חולשה פנימית, שאדם חושש שאין לו ואין לציבור יכולת להתמודד מול הקשיים. אז התורה אומרת, לא תראה מהם. האם זה כמו המילים, בעיקר לא לפחד כלל, או שיש פה גם היגיון? זכור תזכור את אשר עשה השם אלוקיך לפרעה ולכל מצרים. המוסרות הגדולות אשר ראו עיניך, ואותות המופתים ביד החזקה, הזרוע הנטויה אשר הוציאך השם אלוקיך. כן יעשה השם אלוקיך לכל העמים אשר אתה ירא מפניהם. אז האם זאת הכוונה לומר, יהיה טוב, השם עזר, השם יעזור. וכך בעצם נסיים את פרשת החשש הזה. התורה תחזור ותגיד, לא תערוץ מפניהם, כי השם אלוקיך בקרבך, אל גדול ונורא. יותר ויותר כשנכנסים לגופם של הדברים שהתורה כותבת בהקשר הזה של ההתמודדות עם הפחד, עם החשש, רואים שהתורה קושרת את זה גם לחומרה וגם לבירור של עבודה זרה. התורה אומרת בפסוק כ"ה בסוף פרק ז', פסילי אלוהיהם תשרפון באש. לא תחמוד כסף וזהב עליהם, ולקחת לך, פן תבקש בו, כי תועבת השם אלוקיך הוא. הפסילים הם תועבה, עבודה זרה היא תועבה. והתורה חוזרת ומסכמת, בפסוק ו', ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמו, שקץ, תשקצנו, מתאהבת את אהבנו כחרם. באופן פשוט, התועבה היא הפסילים. התועבה היא עבודה זרה. אבל, אם כך, למה בתוך פסוק כ"ה נאמר לא תחמוד כסף וזהב עליהם? מה עניינה של החמדה הזאת לצורך עבודה זרה ולצורך החומרה והביאור של עבודה זרה? הגמרא מסכת סוטה פה, פסקה 6, מביאה בדף ד' 4 דעות לחומרת גסות הרוח. אפשר להגיד גאווה. הדעה הראשונה, אמר רבי יוחנן, משום רבי שמעון בן יוחנן.
כל אדם שיש בו גסות הרוח, כאילו עובד עבודת כוכבים. בדור שלנו המילה הזאת ניתה מדי חשובה, המילה כאילו. פה חזן מתכוונים ברצינות. יש איזה שהוא דמיון בין עבודה זרה לבין גאווה. על בסיס מה הדמיון? כתיבך במשלי, בפרק ט"ז, תועבת השם כל גבל לב, גברות הלב, ובהקשר הזה הגמרא מבינה שגברות הלב זה ביטוי דומה לגסות הרוח, נקראת בשפת הקודש, של חוכמת הקודש של שלמה המלך, תועבה. אותה מילה, תועבה, כתובה, בפסוק, בספר דברים פרק ז', שקראנו אותו קודם, ולא תביא תועבה אל ביתך. אם לשון הקודש נאמר בה, או נאמרה בה, המילה תועבה, הן ביחס לגבהות לב, והן ביחס לעבודה זרה. מזה מסיק רשבי, ורבי יוחנן שמביא אותו, מביא את דבריו, שכל אדם שיש בו גסות הרוח, כאילו עובד עבודת כוכבים. אני לא יודע אם אדם היום אומר את המילה תועבה, אם הוא מדמה בכלל, שיכול להיות שהוא מתכוון לגאווה. אם אומרים, צריך לא להכניס תועבה אל ביתך. תראו צריכים שישאירו מחוץ לבית את כל בעלי הגאווה. יהיו מעט אנשים שיחזרו הביתה. מה? זה דבר מפחיד. החומרה של הביטוי הזה, של תועבה. דבר נוסף, אולי התורה רומזת לכך שהחמדה של הכסף והזהב היא קשורה למושג עבודה זרה. למה? בהמשך של הגמרא בסוטה, ראשית הדברים, תודה רבה, ראשית הדברים הייתה דברי רבי יוחנן בשם רבי שמעון בן יוחאי. ועכשיו, הדעה השנייה היא דעתו של רבי יוחנן בעצמו. הוא אומר שמי שיש בו גסות הרוח, כאילו כפר בעיקר. שנאמר ורם לבבך ושכחת את השם לך. והרמב״ם בהלכות דעות, שזאת בעצם כל מסכת הלכות הנפש, כוחות הנפש, המידות, לפי הרמב״ם, אז פרק א' בחלקו וגם פרק ב' בהלכות דעות. הרמב״ם מאוד מברר, מדגיש, מרחיב את כל תפיסתו, גם תפיסה אמונית וגם תפיסה נפשית, בחשיבות של שביל הזהב, דרך האמצע, שלא להיות בקצוות. אבל הרמב״ם אומר, שתי מידות, אין אמצע. אין אמצע, יש רק קצה. מה הקצה? ומה האמצע? במידת הגאווה ובמידת הכעס. אין אמצע בשתי המידות. לגבי הענווה, מביא הרמב״ם את המשנה בפרקי אבות, בפרק רביעי, מאוד מאוד הווה שפל רוח. אין אמצע. שם הוא הופיע הביטוי של רבי יוחנן. כל מי שיש בו גסות הרוח, כאילו כופר בעיקר. בדיוק הפסוק הזה. רם לבבך ושכחת את השם לקח. המידה השנייה היא מידת הכעס, שגם עליה אומר הרמב״ם, כאילו כופר בעיקר, עקבות הגמרא בנדרים, עקבות הגמרא מסכת שבת, הרמב״ם שם מביא בעצם על פי הזוהר, שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, שתי הדעות האלה בעצם גם לגבי גאווה וגם לגבי כעס. הפסוק שהגמרא מצטטת, והרמב״ם בעקבותיה, מופיע פה בהמשך פרק ח' בספר דברים. התורה מתארת את השפע שיש בארץ ישראל. פסוק ז', ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומרת התורה, כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, מעיינות ותומות,
מציב בביקה ובא. ארץ חיטה ושעורה וגפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, שבע מינים שנשתבחה בהם ארץ ישראל. ארץ אשר לא במסכנות תאכל בעלי חיים, לא תחסר כל בה. ארץ אשר אבניה ברזל, מעריה תחצוב נחושת. מה אתה עושה עם כל השפע? אומרת התורה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. על הארץ הטובה שנתן לך. ברכת המזון, דאורייתא. כבר הגמרא מסכת ברכות מדברת על הפסוקים האלה בהקשר לסתירה בשאלה האם השם לא נושא פנים, כפי שמופיע בפרק י' בפרשה שלנו, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, או כפי ברכת כהנים האומרת יישא השם פניו אליך. והתשובה של הגמרא, היישוב שהגמרא מיישבת, שהם אומנם מחויבים רק אם הם סבעו לברך ברכת המזון, אבל הם, ישראל, מחמירים על עצמם, שאפילו שיעור קטן מאוד של אוכל, כביצה, הם מברכים ברכת המזון. הרב צדוק מלובלין מוסיף בפרי צדיק, שאין הכוונה למצב שבו יש שפע, אבל ספציפית הבן אדם המסוים הזה הוא אכל מעט. ואז זה חידוש של חיבת המצווה. אלא אומר בצדוק, מה יהיה במצב שאין יותר מה לאכול? יש דוחה גדול. וישראל מברכים בקראת המזון גם כשאין להם כלום. למרות שהיה מקום לתאר, במיוחד בדור שלנו, את ההתחשבות במצוקה, בתחושת החוסר, ואז אולי אדם היה קצת מתמרמר, או בוטה בתחושות שלו כלפי המציאות. בישראל הם, אין להם את התינה הזאת שבלב על מצבה, מסתפקים במועד, שמחים בחלקם, ולכן הקדוש ברוך הוא נושא פנים להם, כיוון שהם פועלים לפני משורת הדין. אני אשלה ראש לישיבה בארץ הברכה. איך? זה נשמע שכאילו באת על כל הארץ, ומה אתה עושה? אחת מסבות אתה נראית, ברכת. כך לכאורה, בעצם אפשר להגיד, לא יודע מה להגיד, השיא, אבל זה התפתחות כזאת, שהכותרת שלה זה ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, אבל מה התורה אומרת מיד בהמשך? פסוק י' א' בפרק ח', ישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך. ותשמור מצוותיו ושפטיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום. אם היה כתוב אישם אליך פן תשכח את השם לוקחה, ולכן תברך ברכת המזון, תגיד תודה על האוכל, אז היה אולי יותר מובן. אבל אחרי שבן אדם מברך ברכת המזון, צריך להגיד לו תיזהר, אל תשכח את השם, ואחר כך לתלות בזה את מצוותיו, משפטיו וחוקותיו שאנחנו מצווך היום, את כל התורה כולה. אומרת התורה, פן תאכל ושבעת ובתים טובים תבנה וישבת. זה עוד היבט של אכילה או שביעה. לא כל אכילה ושביעה נמדדת בשאלה האם אתה מברך לקראת המזון. יש אוכל, יש בתים טובים, יש בקרחה וצונחה, זה מה שנאמר רכוש, מקנה, ואז זה מגיע מהר מאוד למילים, וחסד וזהב, ירבה לך. הנה, מה שראינו בפרק ז', נאור עכשיו בפרק ח'. בפרק ז' רק הרגשנו שיש פה איזה רמיזה למשהו שקשור לכסף וזהב על הפסילים ולא לחמוד אותם. ועדיין חשבנו שזה קשור לאיסור עבודה זרה. עכשיו, בהקשר אחר לגמרי, הגמרא מזכירה את הכסף ואת הזהב, כחלק מההתפתחות של ההישגים של בני אדם והכישרונות שלהם. והנה פסוק י' ד', שהוא, פסוק י' ד' בפרק ח' בדברים, הוא המצוטט בגמרא שראינו קודם.
ורם לבבך, ושכחת את השם אלוקיך, המוציא החמץ מצרים בית עבדים. יש הרבה שימוש בדור המשוכלל שלנו, במילה הזיכרון. אמר לי חבר אתמול, יש סוג של מכשיר שיש לו 7,000 זיכרונות של שמות, דור 800. שהוא רציני ביותר. מצד שני, ששמים לב איפה משתמשים בביטוי הזה, בעצם משתמשים בו במאגר מידע. יש לך מאגר מידע של 7,000 שמות. זה באמת הרבה. מה אתה עושה איתם? אתה משתמש בזה או לא? יכול להיות שבעצם מתוך ה-7,000 אתה משתמש ב-100. אז זה נקרא זיכרון או נקרא שכחה? 6,900, אתה לא משתמש. מה שאנחנו לא משתמשים בו נקרא שכחה. יכול להיות שזה לא בכדי שאדם המודרני קורא למאגר מידע זיכרון. כי זה משחרר מאחריות. והתורה תוכנת אותנו במושג זיכרון, בפרשה הזאת. אם זיכרון פירושו, איך אני חי על פי מאגר המידע? וממילא, מאגר המידע שהוא לא משמעותי לי, אני נקרא שוכח אותו. אז יכול להיות שיש סוגיה, שהיא בעצם כפי שראינו קודם, קשורה לכל המצוות והמשפטים והחוקים, שזאת הסוגיה. האם אני שוכח או זוכר? בין מה למה? נמשיך הלאה. רם לברכה ושכחת את השם אלוקיך מוציאך מארץ מצרים בית עבדים. ועכשיו תיאור דומה של כל ההשגחה האלוקית, פסוקים ט"ו ט"ז, שזה בעצם מאוד דומה לפסוקים שראינו בתחילת הפסקה, בתחילת פרק ז'. איך השם אמר לנו בתורתו להתגבר על הפחד, רבים הגויים האלה אוכל להורישם, זכור תזכור את כל ההשגחה האלוקית. אמר אכילך מן, אני חוזר לסוף הפסקה למטה. והנה המבחן. ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. זה לא אמירה שלילית. הבן הרב ציודה מביא את דברי הרן ודברי הברבנן. המשפט הזה, אמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי עשה לך לזה, הוא לא משפט שלילי. מדוע? וזכרת את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיים. למען הקים את בריתו שנשבע לאבותיך כיום הזה. הנה, כסף וזהב. אדם משיג את הרווחים מתוך שהוא השקיע. פעם זאת הייתה השקעת עמל, מאמץ, והיום זה סוג אחר של השקעות, אבל השפה המודרנית משתמשת באותו פועל להשקיע. כתוצאה מזה יש לו כסף וזהב. בעצם, למי הכסף הזה? בבית המקדש השלישי שאנחנו קרובים לבנייתו, שלט גדול יקדם את פני הבאים. יהיה כתוב עליו מה שהיה כתוב בבית השני, אבל לא יכשר עליו. יכלו להבין את זה בבית שני ולא הבינו את זה. אמר להם הנביא חגי על הבית השני, לי הכסף ולי הזהב נאום השם. הכסף הוא של השם. מה פירוש? השקעת והרווחת. אז למי הכסף? שלי. רגע. עכשיו המבחן. האם אני שוכח את השם או אני זוכר? מה המבחן? וזכרת כי השם הוא נותן לך כוח לעשות חיים. המוח שלך, הכישרון שלך, היצירתיות שלך, וההקשר הזה גם ההשקעה שלך. הם היו הכלים שדרכם הגעת לכסף ולזהב.
אבל מי נתן לך את הכלים? מי נתן לך את האפשרות להגיע לכסף ולזהב? זה הקדוש ברוך הוא. אז איך תזכור? כלומר, איך תחיה על פי התודעה הזאת של כסף והזהב ושל אלוקים? אם הזיכרון הוא אמיתי, אז בעצם, קודם כל אתה תדייק. לא תתנפח. המושג הזה, עשירון עליון, עשירון תחתון, לא תשתמש בו לכסף. כי בעצם אתה רק כלי, שליח, פקיד. למצב הזה שבו הפקיד מתגאה, קוראים בלועזית, אין איזה מילה בעברית. אין מילה בעברית שיכולה לתאר יובש כזה בנפש. אז זה נקרא בירוקרטיה. אז הכוונה אומרת כך, אם אתה יודע שיש טופס מסוים שהבן אדם צריך למלא, אחרי זה הטופס הזה צריך להיות חתום על ידי פקיד שנמצא משרד אחד לידך. אם אתה זוכר שהשם הוא נותן לך כוח לעשות חיל, אז הכיסא שעליו אתה יושב בוער לך. אתה לא יכול לשבת. למה? כי הטופס הזה עוד לא הגיע לידו. אם הגאווה עוטפת אותי, אז אני רובץ, לא תחת מסעי, על כיסאי. והטופס לא מגיע. והבן אדם פונה ופונה ופונה ופונה, אני מייבש אותו. כי הסמכות שיש בידי, היכולת שלי לעכב דברים, היכולת שלי לפעול, היא סחררה אותי. כסף הזה בהקשר הזה זה דוגמה בלבד. לכלל ההישגים של בני אדם, שהם כתוצאה מהכישרונות. אבל פה בן אדם היה צריך להמשיך ולחשוב מאיפה הכישרונות ומאיפה ההישגים. ואז לשאול את עצמו, רגע, למה אלוקים נתן לי את הכסף הזה? למה נתן לי את האפשרות לפעול ולהזיז ולהשפיע? ואז הייתי אומר, רגע, אני צריך לדייק, איזה כוח הוא נתן לי? כוח להיות מנהל כל העולם? או בעצם כוח של פקיד? להעביר הלאה את הטובה שיש. לא לדאוג לעצמי בכלל. כשבן אדם היה חי בתודעה כזאת, אז כל הזמן הוא היה חושב, מה הוא יכול לעשות עם הזולת? מה יוכל לעזור לו? מה יכול להרגיש את מצוקתו? ואז היינו אומרים, עשירון עליון זה מי שתורם. עשירון תחתון זה מי שאוסף לעצמו. כל המושגים שלנו הם משתנים. השבת הבאה, קוראים פרשת מעשר שמיטת כספים. התורה אומרת את הביטוי בדברים פרק תתוו, כי יהיה בך אביון באחד שעריך. אומר אורחיים הקדוש, זה יכול להיות הרבה אביונים, מה זה באחד? אומר אורחיים, תקרא את המילה הזאת כמו כתוב במיוחד שבאחיך. מה פירוש? אומר אורחיים, התורה בן אדם שאין לו כסף. אז מה אתה אומר? הוא נמוך? הוא שכבה חלשה? למה? הוא יכול להיות אדם מאוד איכותי? ועל כן המושג הזה באחד אחיך, פירושו של דבר אומר אור החיים, אל תשפוט אדם לפי מצבו הכלכלי. אם בני אדם היו חיים בתודעה הזאת, הם לא היו שוכחים את השם. הבסיס לכל התורה והמצוות זה הענווה. אדם גדול, אחד מהראשונים, רבי משה מקוצי, הוא, לפי עדותו, כתב, התחיל לחבר ספר המצוות, כתב 63 מצוות, לא תעשה. כשהגיע ל-64, הלך לישון. הראשון, לסוף כוחות, ומחר בבוקר תכנן לכתוב את המצווה ה-64. חלום. תחשבו, אדם חולם חלום היום. לא מתי יבוא המשיח, לא איך קוראים לו, וגם לא שהוא המשיח. לא חלום כזה. אלא רק חלום שאומר לו, תשמע, כל המצוות שכתבת, זה לא העיקר. המצווה העיקרית לא כתבת. היו אומרים לאדם המודרני, תגיד, מה המצווה העיקרית? יש או שבת, או כשרות, או טהרת המשפחה, או מה? או כשרות, או שבת, או טהרת המשפחה. או, תגידו, עוד מצווה.
לא יודע, מצווה עיקרית, שיש במצווה העיקרית הזאת אנשים שהם לא בסדר, והם כן בסדר, והם מאדרים, והם מחמירים, יש כל מיני דרגות. מה המצווה? אמרו לו בשמיים. המילים שכתובות כאן, בספר דברים פרק ח', ישמר לך, פן תשכח את השם אלוקיך. כל מקום שהתורה אומרת ישמר, פן, זה איסור לא תעשה. כך אומרת הגמרא בעירובין דף כ"א. איזה איסור? הוא מתעורר בבוקר, אמר, אני לא יודע, ראשון, תקופת הראשונים. אמר, מה פירוש שאני שוכח את השם? אני כתבתי 63 מצוות. לך פתח את הפסוקים, ראה את המילים האלה. פן תבנה, וישבת, וכסף וזהב ירבו, וצונך ובקרך. ואז אתה תשכח את השם. כלומר, לא נחיה בתודעה שהקדוש ברוך הוא מקור הכוחות והכישרונות. לא נחיה בצורך לדייק איזה כישרונות השם נתן לנו ואיזה לא. נתנפח. הדבר השלישי, במקום לחשוב מה אנחנו בונים מבחינת המגמה האלוקית עם הרכוש וההישגים והכישרונות, נחשוב איך אנחנו משרתים את עצמנו. זה נקרא לשכוח את השם. זה הבין אותו ראשון, רבי משה מקוצי, בספר מצוות גדול. זאת המצווה העיקרית. אז למה חיכו 63 מצוות? ואחרי 3-4 תעצור את הבן אדם. תביא חלום שיגיד לו שכחת את העיקר, והוא יתקן. בגמרא בסוטה, כשנמשיך אותה, נחזור לפסקה 6, יש עוד שתי דעות. דעה ראשונה, כפי שנאמר, רבי יוחנן בשם רשב"י, על כאילו עובד עבודת כוכבים. הדעה השנייה, על כאילו כפר בעיקר. הדעה השלישית, שגם אותה אנחנו רואים מתיישמת היום, שגאווה קשורה לאריות, קשורה לקלקול יצרי. כשאדם יש לו סמכות, כשיש לו כוח, כשזה מסחרר את הראש שלו, הוא עלול להידרדר מוסרית. רבי חמא בר חנינא אמר, כאילו בעל כל האריות. גם כאן, תועבה. תועבת השם כל גבל לב, זה הפסוק במשלי, ואת כל התועבות האל, זה הפסוקים בויקרא, שעוסקים בקלקולי המוסר בתחום היצרי, בתחום המשפחתי. אולי אמר, כאילו בנה במה. שנאמר, בנבואת ישעיהו פרק ב', חידלו לכם מן האדם אשר נשמה ביפו. כי במה נחשבו? אל תקריא במה, אלא במה. כבר היינו יכולים לפעול נגד הגאווה. היינו אומרים לבן אדם, מה אתה מתגאה? הכל יכול ליפול מחר. מה עשה אולה? ממתן את הדרשה. כל להגיד שאדם הוא כלום, הוא אומר שרק הבעיה היא שאדם עושה במה. מה רוצה אולה לומר? אמר רב יוסף, בהמשך הגמרא בסוטה, בדף ה'. לעולם ילמד אדם מדעת קונו. אתה רוצה לדעת מה דעת קונך. יש שלושה צירים. ציר אחד, הלכה. אתה מגיע למסכת ברכות, בדף ח'. אתה רואה, אמר רבי עמי, יום שחרב בית המקדש, אין הקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות שלך בלבד. אתה רוצה לדעת מה לעשות? תפתח רמב״ם, תפתח שולחן ערוך, תוסיף את הרמ"א, כל נושא הכלים, זה ציר אחד. ציר שני, איך הקדוש ברוך הוא פועל במציאות? אשרי האיש אשר ישים את תורתך ואת דברך על ליבו. אומר בצד התפילות, יש דברים שהקדוש ברוך הוא פועל במציאות, גם אם הם לא כתובים בשולחן ערוך. דבר שלישי שעליו עומד רבי יוסף, זה צא ולמד מדעת קונך מה השם עשה במציאות. מה עשה? הניח כל ערים וגבעות, וישרה שכינתו על הר סיני.
הניח כל אילנות טובות, ישחה שכינתו בסנה. היום המושג חצי האי סיני, זה הברחות, זה פיגועים, זה המצרים, הורגים את המצרים, אתה לא מבין את הטירוף הזה בכלל. אבל הר סיני, כל פעם שאתה תזכר בו, תדע לך, זה הר הכי נמוך. שם ישרה הקדוש ברוך הוא שכינתו. מה תלמד מזה? שהקדוש ברוך הוא משרה שכינתו, איפה שיש ענווה, איפה שלא, אין השראת שכינה. עכשיו, כמה סימנים, כמה סעיפים, יש בשולחן ערוך על חומרת הגאווה? אולי אין. אז זה אומר שזה לא חמור? אם תלמד מה שכתוב בפסוק, אם תלמד פרשת עקב, תעשה שניים מקרא ואחד תרגום, אתה תדע מה חומרת הגאווה. לא בטוח שאני אזכור, ולא בטוח שאני אתקן. בסדר, אז אתה כן יכול. זה מונח לפניך. אם זה דבר משמעותי שהיה אפשר להגיד לאדם, בגדולי הראשונים, אתה שכחת את המצווה העיקרית. אתה יכול לעשות את העבודה הזאת, להבין שקדוש ברוך הוא לא רוצה את הגאווה. וגם אם זה לא מופיע בצורת סעיף בשולחן ערוך, אבל זה מופיע כפסוק, שהקדוש ברוך הוא ישרה שכינתו על הר סיני, על הר הכי נמוך. ובא לציון גואל במשפט הבא. הלכה היא דבר מינימלי מעשי. היא לא מינימלי. מינימום. אבל היא מראש אין תפקידה לחסות את המינימום המוסרי. אתה תלמד בסעיפים הראשונים שאדם צריך לעשות רצון קונו ולהיות אז כנמר ורץ כצבי, קל כנשר. שאלה איך אתה מבין את זה? האם אתה חושב שענייני המידות זה אוסף של פרטים? לגבי הלכות מעשיות, אפשר לעשות אוסף. אפשר לעשות קיצור. אין קיצור מידות. זה עבודת פרך, 100 שנה. רבנו רבום שפירא, רב ראשי לישראל וראש הישיבה במרכז הרב, זכר צדיק לברכה, היה אומר, כל תפקיד שאתה מגיע, אתה צריך לבחון, אולי התקלקלת בגאווה. אין איזה גבול שאתה אומר, אני עבדתי, אני עכשיו בוגר תיקון מידת הגאווה. אין. יש לך יותר כוחות, משפחה גדלה, משימות גדלות, אין סוף לזיכוך המידות בכלל, ולתיקון הגאווה בפרט. והנה הגמרא אומרת, אמר רב חייא בר אשי אמר רב, המשך הגמרא בסוטה בדף ה', תלמיד חכם שצריך שיהיה בו אחד משמונה בשמינית. נרגעתי. 1/64. זה יוצא כמה? 1.6, 5, סודה. פלוס מינוס 2%. זה אפשר. נכון, הגמרא אומרת, תלמיד חכם. זה לא כל אדם, זה מותר לו. זה כבר מצמצם את היתר. אבל בכל אופן, איך להבין את היתר הזה? אומר הגאון מבינה. אל תיתן. שמינית שבשמינית זה לא אחוזי הגאווה המותרת. זה המקום בתורה שבו תלמד מה מותר. מה המקום הזה? פרשה שמינית בספר בראשית, זה פרשת וישלח, הפסוק השמיני בפרשה. כתוב שם, קטונתי מכל החסדים, כל האמת. שעשית את זה. זה מותר לך. משהו אחר עשו לך. הכרת ערכך. עכשיו, אי אפשר לנסח את זה בסעיף הלכתי. הערך שלך, הערך שלי, ערכים שונים. מה זה הכרת הערך? איך לפעול על פיו? זה דברים מאוד משתנים מאדם לאדם. כן, אפשר להגיד לו, תעשה רצון הבורא. והוא ילמד לעשות רצון הבורא, מתוך שהוא מתבונן במציאות, בתורה ובהלכה. דבר שם. שוטטו לבקש את דבר השם ולא ימצא, אומר הנביא עמוס. מה אומרים חכמים בקרם ביבנה? דבר השם זה הלכה, דבר השם זה נבואה, דבר השם זה הקץ. זמן הגאולה. מה זה שבע דנחמות? שבע פעמים, שבע שבתות,
מאחרי תשעה באב, משבת נחמו שהייתה השבת הקודמת, נבואות נחמה. מה אתה עושה עם נבואות הנחמה? הן מתארות מהלך אלוקי. מה עשית בתוך המהלך האלוקי? מה אתה פועל בתוך המהלך האלוקי? יום אתה נכנס פרק ממתת בישעיהו. מה אתה קורא? ואתה אומר ציון, אז אני אשר. תיכנס לזה כמה פסוקים קודם. תראה, מופיע פה. למעלה. לאור גויים, הקדוש ברוך הוא רוצה להקים אותנו. תראו פסוק, הפסוק השביעי בפרק ממתת בישעיהו. כה אמר השם, גואל ישראל קדושו, לבזון נפש, למתואב גוי, לעבד מושלים, מלאכים יראו וקמו, שרים וישתחוו. לפי הגמרא בסנהדרין, בדף צדיק חט, הפסוקים האלה מתארים מצבו של עם ישראל בגלות. אנחנו בזויים שם. הגויים מתאבים אותנו, מושלים עלינו, דורסים אותנו. כל זה התהפך. מלאכים יראו וקמו שרים ישתחוו. ישנו את יחסם של אומות העולם לישראל, במקום לדרוס אותנו. יעריכו אותנו. אני לא בדקתי בסודות המחשב בפסוקים האלה, אם כאן מופיע באלכסון או ישר המושג הצהרת בלפור. לא בדקתי. סדר גודל של לפני 94 שנה. מי שקורא היום את ההצהרה הזאת, לפני כ-100 שנה, ומה בלפור כתב שנה ושנתיים אחר כך, בסיומה של מלחמת העולם הראשונה, רואה, מה זה גוי, במקום לרמוס, עשה אותנו לנזר הבריאה, ואומר, משתמש בביטוי הזה בית לאומי. הנה הפסוק אומר, אם אתה מתעלם מהפסוק, אתה מתעלם מרצונו של הבורא. אתה יכול להיות יהודי, גאה, זקוף קומה לאומית. לא קשור לתורה. לא קשור לנבואה. מי המצב שבו היינו בזויים למצב שבו הגויים נותנים לנו אפשרות לבנות בית לאומי, זה שינוי בהופעת רצון השם במציאות. מה זה? לא בחיים ולא בכוח קיים ברוחי אמר שצועות. אמונה צרופה. רק קודש אתה יודע, השם הוא המלך. מה זה? מה זה לא בחי ולא בכוח? כי אם ברוכי אמר השם זאת. תראה את הראשונים שם. מאות בשנים. רוח השם על כורש. אתה יכול להיות שבגימטריה בלפור וכורש זה אותו דבר. אולי לא. אבל אותה שאלה יכולה להיות על כורש. אכפת לנו מה כורש אומר? נכון, לא אכפת לנו באמת. נכון, הוא אמר לנו, השם אמר לכם לעלות, ונשארנו בבבל. 540 אלף צדיקים, תורניים, מחמירים, מהדרים. רק דבר אחד הם לא עשו. השם אמר לכורש, תגיד להם לעלות, הם לא עלו. החמצנו לפי רשת הקיש, את הבית השני בגלל זה. ואתה משחק באש כשאתה מתגאה. כשאתה לא מבין שהכוחות שניתנו לך במציאות, זה להשתלב במהלך האלוקי. תפעל. הרב קוק נמצא באנגליה בזמן מלחמת העולם הראשונה. זה לא רק מקום של אולימפיאדות. שם יש קרב על הצהרת בלפור. בין מי למי הקרב הזה? בין אנשי תורה לאנשי תורה. היו כאלה עם כל מיני שמות היום, של היותר מקפידים ברצון השם, הם ניסו לשכנע את הממשלה הברידית לא לתת גיבוי להצהרת בלפור. תראו איך הרב קוק מדבר על זה באגרות חלק ג' דברים קשים ביותר. הם לא הבינו שהשם אומר להם נגמרה הגלות. אם יחסם של אומות העולם משתנה, הרי אחד מהמרכיבים המרכזיים של הגלות זה השבועות שמופיעות בשיר השירים, ותוך כך במדרשים ובגמרא,
שהם, הקדוש ברוך הוא משביע אותנו שלא נוכל למרות באומות. ושלא נוכל לעלות בחומה, לא נוכל להיות 600 אלף בעלייה לארץ, כל עוד אנחנו בגלות. ואסור לנו לפי גרסה אחת בגמרא בכתובות לדחוק את הקץ. אז אי אפשר להביא גאולה. יש שיטה שאומרת גאולה כלויה בתשובה, זה הכל יסתדר. אבל אם הקדוש ברוך הוא אומר, יש מצב שבו הגלות תיפסק, כפי שאומר שמואל בגמרא בסנהדרין, דיו לאבל שימות בבלו, לא מוכן יותר את הגלות, לא מוכן יותר את צער השכינה בגלות. אז איך השם יעשה? יכניס בליבם של אומות העולם, שלא נצטרך למרות בהם. מה שהופיע בצהרת בלפור, הופיע 4 שנים אחר כך, בוועידת כל חבר העמים, בתרפ"א, ב-1921. זה לא הרבה זמן. והכל כוון לכך שעם ישראל יכול לחיות כציבור ולחזור לארץ. אתה מסייע למהלך הזה, אתה בעצם פועל על פי רצונו של הבורא. מדעת קונך אתה לומד איך עכשיו לפעול. כי אתה לא שואל את עצמך, האם באמת יש מספיק סיבות שמוצאות חן בעיניך במהלך הגאולה? האם סוף סוף המציאות הועלת בטובך להסכים עם המילה הזאת גאולה או יש צמיחת גאולתנו, איך שתגדירו את זה? הרי מה אומר הנביא בעצמו? החלק הראשון של הפסוק מופיע בגמרא בסנהדרין. מתועב גוי עבד מושלים מלכים יראו וכמה מוסרים ישתחוו. אבל החלק השני, למען השם אשר נאמן קדוש ישראל ויבחר רגע. זה בעצם המילים, גאולה לא תלויה בתשובה. אם זה תלוי במעשים שלנו, אז זה למען שעשיתם תשובה. זה לא למען השם. אם זה למען השם, אז זה בכלל לא מצידנו. למען השם אשר נאמן קדוש ישראל, ויבחר רקע. אז אומר הנביא, בהפטרה של השבת הזאת, שנקרא, בפרק נון, בישעיהו, מי בכם יראה השם? שומע בכל עבדו אשר הלך חשיכים ואינו גלו. יש איסורים בעולם, יש קשיים בעולם, יש עיכובים בעולם. יבטח בשם השם וישען באלוקם. זה לא שאלת הסיכויים, זה לא שאלת הסיכונים, אתה בוטח בשם השם, אתה פועל על פי רצונו, ואתה מתמלא כוחות. מה שאמרה התורה, הפסוקים שראינו בהתחלה, על לא תירא ולא תערוץ, כי השם אלוקיך עשה את כל הניסים, זה לא בא לומר שבמהלך הגאולה או בזמן הכניסה לארץ נראה ניסים גלויים. כל כניסתנו לארץ היא כניסה למהלך אלוקי שמופיע בתוך המציאות הטבעית. אנחנו לא מברכים המוציא לחם מן השמיים. אוכל מן ירד מהשמיים. מתי? בזמן המדבר. כשיבואו לארץ נושבת, ארץ כנען, ייפסק המן. ואז תעבוד. תזרע ותקצור ותעמוד. תזכור שהשם נותן לך כוח לעשות חי. אבל אתה תעבוד. זה יהיה דרך הידיים שלך. זה יהיה דרך הרגליים שלך. זה יהיה דרך המוח שלך. המהלך הזה של שינוי יחסם של אומות העולם, הוא דורש עבודה, הוא דורש אמן, דורש תלות. לא הרצל התחיל בה. גדולי ישראל לפני כן, 10 שנים קודם. רב יהודה אלקלעי, שהיה רב של סבו של הרצל, הוא כבר התחיל במגעים. 40 שנה אני חושב קודם. הוא לא היחידי, רב מוליבר. גם כן, כ-50 שנה קודם. זה היה מהלך שלם של הבנה, שהפסוקים בישעיהו מתחילים לקרום עור וגידים. אז אם אתה לומד מדעת קונך, מה חשוב לעשות, מה מופיע בתוך התוכנית האלוקית, אם אתה מצפה לישועה, כמו שאומר רש"י והר"ן בעקבותיו, להתקיימו דברי הנביאים בימיך, אז זה מבחן גדול. הוא לא מופיע בשכון ארוך. גם בית המקדש לא מופיע בשכון ארוך. זה מערכת מינימלית. אם היו אומרים לבן אדם לפני 200 שנה, סימנים שלמים בהלכות הגאולה, הוא היה מתייאש לגמרי. היה מתוסכל בצורה נוראה. אבל אם אדם
עוקב כל שבת אחרי הפסוקים בתורה, או ממלא אחרי דברי חז"ל, אז כל מהלך החיים שלו מושפע ממה שהתורה אומרת. הוא לא מסתפק רק במסגרת חיצונית, מעשית, שמינית שבשמינית. שם כתוב, קטונתי מכל החסדים וכל האמת אשר עשית את עבדך. זה מותר לאדם. תכיר בערך כישרונותיך, תדע שעוד לא עשית מספיק יחסית לכישרונות, ותפעל. זה פסוק מדרבן. זה לא פסוק שמתיר 2% של גאווה. אין שום פסיק שמותר בו לשייך משהו לאדם עצמו. משה רבנו שאל בזמן אמת, בספר שמות פרק ג', מי אנוכי? השם מטיל עליו להיות הגואל. תחשבו על תקופה של בחירות. לא משנה באיזה צורה. אדם אומר, אני רוצה תמה, צריך לפרסם, צריך יחסי ציבור, יועצי תקשורת, מערכת שלמה מנופחת. שמה בסופה? מילת הקוד. אני מתאים, אני רוצה, אני. הנה, השם נותן לך מגש הכסף. לא צריך, אתה לא צריך פריימריס. אתה לא צריך משרד יחסי ציבור. מה אתה אומר? מי אנוכי? מה שמונה לך? כי אהיה עמך. וזה לך עוד כי אנוכי שלחתיך. כשתצאו ממצרים, תעבדון את האלוקים. אנא הרזה. אומר הר שמח. אדם שואל אותך עכשיו, שאלה, מי אנוכי? מה אתה עונה לו? עוד 3 חודשים נדבר. מה עכשיו? אומר אור שמח, רגע, איך אתה קורא את הפסוק? תקרא אותו נכון. השם אומר לו, כי אהיה עמך. וזה לך האות. מה פירוש המילה וזה? לא החלק השני של הפסוק, החלק הראשון. זה שאתה אדם ענב אמיתי בדעתך. מול אל דעות. מול הקדוש ברוך הוא. כי אדם יכול להגיד במילים חיצוניות, מי אנוכי? בסתר ליבו הוא חושב שהוא מאוד מתאים. זה לא נקרא ענבה. תגיד הקדוש ברוך הוא מי אנוכי, הוא בוחן כליות ולב. בדיוק שהוא, כמו שהוא אומר לך, ואמרת בלבבך. או אל תאמר בלבבך. ושם הוא מגיע, המבט האלוקי. אז אם אתה ענב אמיתי מול אלוקים, אז אומרת התשובה האלוקית, וזה לך האות שאנוכי שלחתיך. מרוב שהדור הזה צמא לאותות ולמופתים, יש בעלי מופתים. יש אנשים שהם רבע אלוהים, שמינית אלוהים, או אולי יותר מזה. הם יודעים לעשות מופתים. אתה צריך ילד, מבין לך ילד. אתה צריך זיווג, מביא לך זיווג. אתה צריך עסקאות, מביא לך עסקאות. פילי פליים, מנהלים את העולם. יש אותות ומופתים שהם בנפש. הם בכלל לא חיצוניים. זה לא שמישהו ארגן לך קריאת ים סוף, ואתה עובר בים בתוך ביבשה. אות בתוכך. למה? כל בן אדם שיפגוש אותך, מה הוא רואה? ענווה. מה הוא מבין? שאתה רק שליח. מה הוא מבין? שיש משלח. כי אנוכי שלחתיך. זה מה שאמר משה רבנו. הקדוש ברוך הוא משה רבנו. אחר כך, החלק השני של הפסוק אומר, אור שמח, זה דוגמה. אתה רוצה לראות דוגמה לזה שהקדוש ברוך הוא משנה שכינתו איפה שיש ענווה? זה תלמד מהר סיני. תעבדו את האלוקים על הארץ זה. אולי, זה מה שאומר אולה. מי שיש בו גסות הרוח, הוא כאילו בונה במה, בשעת איסור במות. כי הנבואה אמרה, בפרק ב' בישעיהו, זה פרק של מלחמה בגאווה. בסופו אומר הנביא, חידו לכם מן האדם, אשר נשמה באפו. למה? הוא לא קיבמה עכשיו. הנביא לא רוצה לגרום לאפסות, לעצבות, לדיכאון. מי שאומר הרב קוק כאן למטה בפסקה 9, זה לא ענווה. זה ענווה מזויפת. מחליאה,
היא לא נותנת לאדם אפשרות להתפתח. הוא כל הזמן מודד את עצמו לעומת גודל. זה נכון שאדם לא צריך להסתחרר ולהישאר בפרופורציות. אבל רגע, מה היחס שלנו עם הגודל האלוקי? הוא רוצה להתגלות דרכנו. למה יישאר אדם עצוב? יהיה שמח. זה לא ממנו, זה לא בשבילו, אבל יש בזה כוחות. ולכן אומר אולה, הבעיה היא רק מי עולה לבמה. תחשבו, כמה כסף מושקע באולימפיאדה הזאת? מי יקבל מדליה? מה הקשר בין זה לבין ספורט? להתעמלות, לבריאות הגוף, לרצב החליצנו שאנחנו אומרים בשבת, או חילוץ עצמו שאנחנו אומרים בשבת מברכים. איך זה מתגלגל לכל הסחרור הזה, לכל הגאווה הזאת? אתה אומר, עם ישראל, מדינת ישראל, חזרו בלי מדליות. אבל לאומי. תשמח, יש לך משהו אחר להוריש לאומות העולם. זה בדיוק השאלה. בשביל מה השם נתן לך כישרונות? אם לא תבין איזה כישרונות הוא נתן לך, גם לא תדע מה לעשות איתם. כל הזמן תמדוד את עצמך לאומת אומות העולם. בזה באמת לא צריך למדוד. יש לך דברים אחרים לסור. דרכך הקדוש ברוך הוא רוצה להעביר לעולם. על הבמה זאת השאלה. הנביא ישעיהו אומר, ונשגב השם לבדו, שם הוא אומר את המילים האלה. על הבמה ישאר רק הקדוש ברוך הוא. הוא מקור הכוחות. אין שני לו. הנביא צפניה, שנמצא פה בפסקה 3, שמתאר אחד השלבים המורכבים של הטלטלות שאלוקים עושה. והראה לי חברי הרב איציק אמיתי ממורג, מתנא עומרים, מגוש קטיף, דברים שכותב הבני יששכר באזור ט"ו באב, בנחמה, שיהיו פרקים בנבואה שעד חבל המשיח לא יקראו אותם. ובחילי משיח יתחילו להבין אותם. הם נקראים נצח, הספרים האלה. אחד מהם, הצדיק, זה צפניה. אין אפשר לקרוא את הנבואה. דברים נוראים. והיה בעת ההיא, חפש את ירושלים בנרות. נו, צריך לחפש את ירושלים בנרות. יש לה עילה רחבה. אפשר לנווט לאור העילה הזאת. הפקדתי על האנשים הקופאים על שמריהם, משאירים את השמרים בלי טיפול. למה? הם אומרים, לא יטב השם ולא ירע. אני שומר הלכה. השם לא מארגן במציאות רעידות אדמה. הוא לא מארגן טלטלות. יש פה תיאורים של טלטלות, השם ישמו. מסקנת הנביא, פי רצון השם, פסוק ד' קרוב יום השם הגדול. קרוב ומהר מאוד. איזה יום? מה יהיה בו? פסוק ט' ז' יום שופר ותרועה על הערים הבצורות ועל הפינות הגבוהות. השם מטלטל, מטלטל את מגדלי התאומים, מטלטל כלכלות עולמיות. הארץ שבו צמחת, האולימפיאדה, יוון, בקושי אוכלת לחם, בקושי יכולה להתקיים היום. גם כספם, אומר הנביא, פסוק י"ח, גם זהבם, לא יוכל להצילם ביום עברת השם. לא יעזור כלום. ובכל זאת, הנביא, תן לנו לעם ישראל איזה זריקת עידוד. קצת תקווה, קצת אופטימיות. אומר הנביא, התקוששו וקושו. הגוי לא נחשף. אתם רוצים, כציבו, לא להתבייש, תפעלו פעולה שנקראת התקוששו וקושו. מה זה? אם היה כתוב בג' זה, אנחנו יודעים לעשות. על מה לא? להתגושש.
יודעים לעשות טוב את זה. אבל הנביא אומר, התקושש בקוף, איך עושים את זה? אומר רש"י על פי חז"ל, שלושה פירושים. פירוש אחד, איספו קש. תעבדו יחד. עם ההבדלים, עם שימת הלב השונה, עם הכישרונות השונים, תחפשו את המשותף. זה פירוש אחד. פירוש שני, קשוט עצמך, אמר ריש לקיש. ואחר כך קשוט אחרים. במקום מידת הביקורתיות המפותחת, מה שאתה מזהה חולשה, קודם כל תתקן בתוכך. אל תרוץ לטיל דופי ואחר. זה דבר שני. דבר שני אומר, השלישי אומר השאל, הביטוי הזה התקושו וקושו, לשון הקש. תשווה רצונך לרצון הבורא. הבורא שתשווה רצונך. אתה באותה מדרגה, אומר הנביא, בטרם לדת חוק, כמוץ עבר יום, בטרם לא יבוא עליכם חרון אף השם. מה אתה אומר הנביא לעשות? בקשו את אדוני כל ענבי הארץ, אשר משפטו פעלו. בקשו צדק, בקשו ענבה. אולי תסתרו ביום אף אדוני. מי שמבקש צדק, מי שמבקש ענבה, לא מסוגל לחפש מסתור. יש משימות. תעבוד, תפעל. יש קשיים, תתגבר. אלא מסתור במובן שאם הטלטלה הזאת יכולה להרוס אנשים, כי אין להם מטען רוחני, אין להם חוד שדרה, אין להם עולם פנימי. אז תבנה עולם פנימי. ואם תבקש ענווה ותבקש צדק, יהיה לך עולם פנימי. למה? כי מקור הכוח שלך הוא לא מעצמך. הוא מקור אלוקים. אתה שליח. במובן הזה הנביא מביא דוגמה. ואומר, כי עזה עזובה תהיה, אשקלון לשממה, אשדוד בצהריים יגרשוע, ועקרון תעקר. היו חמש ערי פלישתים, גת לא מוזכרת כאן, אולי בגלל שדוד המלך כבר מסתדר, מארגן את העסק שם. תראו איפה אנחנו נמצאים, גת בידינו, אשדוד, אשקלון, עקרון, מוזכרת בתיה, הכל בידינו, נשאר מקום אחד. עזה. הנביא צפניה מבטיח. ואנחנו מאמינים בהם אמנים, ודבר אחד מדבריך לא יש עוריקה. זה מלחמה גדולה. מלחמה על עזה. גם בסוגיית הצדק, גם בסוגיית הגאווה. אומר לך הנביא צפניה, מתי הכסף הזה הוא לא מועיל, הוא לא עוצר את הטלטלה? מתי שסומך עליהם? אבל אם אתה רוצה להשתמש בכלים שקדוש ברוך הוא נתן לך, כדי לפעול נכון בכל המכלול הזה של הטלטלות, אז אתה, יש לך בשמינית שבשמינית, מכיר יותר את עצמך, קטות עם כל החסדים וכל האמת, ויש לך כוח להתמודד. זה לא כוח אנוכי פרטי. זה כוח של היחד. לכן זה נקרא התקוששו וקושו. מספוקש, זה כוח שדורש הרבה מאוד בירור האמת, בירור הסרגל שלפיו אתה חי, וזה דורש כל הזמן להשוות רצונך לרצון הבורא. זו המלחמה הגדולה של הנביא במושג אני ואפסי עוד. ביום ההוא אומר הנביא, אסיר את עליזה גאוותך. אחד אחד הקדוש ברוך הוא מטפל בו בחבלי משיח. לפני, אמר לנו הנביא ישעיהו בסגנונו, הנביא צפניה בסגנונו, כל נביא מטפל בסוגיה הזאת באיזשהו הקשר.
תכונת הנפש שצריכה להשתנות לפני בו יום השם הגדול, זה ריסוק הגאווה. זה לא סתם שהרב קוק כותב פה במידות הראייה, הגאווה היא עונש, הגאווה היא טיפשות. כי בעצם כל שיוך של כוח שאדם שייך לעצמו, זה ציור מוגבל מאוד. והוא נקרא כעובד עבודה זרה, מפני שאתה לוקח כוח מסוים שניתן לך, ומנתק אותו מהמקור האלוקי. זה עבודה זרה. זה נקרא לכפור בעיקר, לא במובן שאתה מערער על כך שאתה בריאת העולם, או אנשים, אתה שומע את זה היום, הם מדקדקים, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. איך הם עושים את הדלת בדיוק כמו שיהיה כתוב לפי כל הפוסקים? אחי, חוץ מהאור דלת יש את הנפש שלך. אומר היה חפץ חיים, שם אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא. תכתוב, תגיד כל מיני הצהרות חיצוניות. אתה מתגאה או לא מתגאה? איך נדע? מצד אחד התוצאה, אומר השם משמואל, של גאווה, זה שאתה מפחד ומתייאש מפני הגויים. שהוא, הטיפוס הרשע, נפלו פניו, חף ראשו. זה היה בגלל שהגאווה שלו התרסקה. הסתחרר, ראה את העולם מזווית מלאכותית לחלוטין, פעל על פי הזווית המלאכותית שלו, אמר, הנה אני מתקדם במשתה הראשון, הנה אני מתקדם במשתה השני, יש לו כבר הוכחות לקידום שלו, הוא רק צריך לשאול את אשתו, האם, מה לעשות? היא אומרת, יא, תתלה את מרדכי, ואז הוא יבוא אל המלך בבוקר. מתי אתה בא אל המלך בבוקר? זה נפקא מינה הלכתית, קריאת שמע בבוקר. בהלכה כתוב שבני מלכים, הם יש להם זמן עד 8:32 בבוקר. אם זה לפי המגן אברהם, לא יודע, נגיד שאתה הולך לפי הגר"א, זה קצת אחרי 9, אתה מסודר. בסדר, אז אתה בא בבוקר, אתה בא ב-10, אחרי שהוא כבר אכל, רגוע, שמח, מתי דופק בדלת ב-4, ב-5. זה הכל הגאווה היא אטומה. אדם הוא אטום. המבט שלו על המציאות, מבט מוצא. אז תשתחרר, אומר הרב קוק. אל תיתן לעונש הזה להשתלט עליך. במציאות הזאת, אם האדם מגלה שיש לו כוחות, והוא פועל, הוא מבין שהוא לא על הבמה, הוא מבין שעל הבמה יש רק אלוקים, הוא יסתר ביום אף השם. ונשגב השם לבדו, הקדוש ברוך הוא הולך לברר מי אחראי על הבמה, מי נותן את הכוחות. אתה מפנה את המקום, אתה יש לך ענווה, אתה חי עם שמחה וטוב לבב בכם למשך. לא במובן שאתה מזלזל בסכנות, מזלזל בפחדים. יש לך מקור אלוקי נצחי. אתה לא תירא מהגויים. אתה לא תיכנע מפני. לכן, מזהירה התורה. בפרק ת', גם הוא בפרשה הזאת. רגע אחרי שהיא הזהירה אותנו לא להיות יראים מהעוצמה של הגויים, ומקשיי כיבוש הארץ, רגע אחר כך בפרק ת', התורה אומרת, תגיד בלבבך, אני בצדקתי ואין לי השם. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא בגללך. אנחנו לא מקור הכוחות, ולכן יש לנו כוח. והכוח שיש לנו הוא לא מאיתנו. זה נקרא לזכור. זכרת כשם הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אומר הנביא, בקשו צדק. בקשו ענווה. לנסות לפעול על פי מה שהקדוש ברוך הוא מחולל בעולם. להפעיל נכון את הכישרונות של בני אדם. לא להתגאות, וכתוצאה מזה גם לא לזלזל באנשים אחרים. כתוצאה מזה לא לנקוט איפה ואיפה. וכתוצאה מזה להתגבר על הפחדים. לא בגלל של כל העולם כולו יש הרצאה מאוד בעיקר, לא לפחד כלל. זהירות כן צריכה להיות. אחריות כן צריכה להיות. ויד רמה, כל שהמציאות נהיית יותר מסובכת. ככל שגובר לחצם של אומות העולם. ככל שבעצם הקושי להתמודד עם כל המציאות הזאת יותר גדול. ככה אתה יכול להתמלא יותר בענווה.
זה יכולה להיות תקופה של שינוי גדול בכל מצב האומה. אולי אנחנו נמצאים בשינוי הזה, אולי לא. אז זה תפקידנו. לעזור לקיום נבואת צפניה. לעזור לקיום נבואת ישעיהו. תראו את הנביא ישעיהו, מה הוא אומר. בהמשך לפרק נון, ובעצם בסוף ההפטרה של הפרשה. שימרו אליי רודפי צדק, מבקשי השם. מי שמבקש השם, הוא רודף צדק, כי זה הופעת כוחה של כנסת ישראל. היא נקראת צדק. הביטו אל צור חוצבתם ולמקבת בור נוכרתם. הביטו אל אברהם אביכם ושרת אוכליכם. מי יכול לדבר גנאי על האבות והאימהות אחרי פסוק הזה? מי לא מתייבש את הלשון שלו? לטיל דופי על מישהו מהם. כי הם, אומר המלבין, היו רודפי צדק. מישהו ספר אותם ממטר. נמרוד עמד מולם. פרעה עמד מולם. כל העולם עמד מולם. הם היו שניים. הם הפכו את העולם. אומר המלבין, יהיה דור שרודפי הצדק יתמעטו. ויהיה קשה להם. ואחרים יסגשגו. ונדמה שהעולם הוא הפוך. והוא נמכר בידי חוסר רדיפת הצדק. אתה אדם ערכי, יש לך אמונה גדולה, יש לך חוט שדרה רוחני. מה, למה אתה משתעבד לתנאים חיצוניים? למה אנחנו נשאר רוחך? כי נחם שם ציון, נחם כל חורבותיה, ישים את ברק כעדן והרבתה כגן השם. ששון ושמחה ממצבה. תודה וכל זרמה. ששון ושמחה. מובן. היה חורבן. יש שלבים של גאולה. היה מצב של יום אחרון אף השם. עכשיו, תודה. השנים האחרונות, 400 שנים האחרונות, 300, 200, עליות השונות. של גדולי צפת, של רבי דה חסיד, אחר כך תמידי הגר"א, תמידי אבא השם טוב, עליית התימנים, אחר כך העליות של מה שמכונה משום מה עליות ראשונות ושנייה, ראשונה ושנייה ושלישית, זה בערך לפני 100 שנה. הרבה הרבה התעוררות לאומית, עממית, שנבעה מכל מיני סיבות, מכל מיני תפיסות עולם, ואין ספק שהמציאות, מי אפשר להגיד סופות בנגב, שזה היה פוגרום ברוסיה בערך לפני יותר מ-100 שנה, שזה מאוד מזרז את התהליך הציוני הציבורי. בכל ההתפתחות הזאת, אל תשכח להגיד תודה. תודה וכל זרמה. תודה פעמיים. אתה מודה על האמת. האמת היותר גדולה ממך, יותר רחבה ממך, האמת האלוקית. ואתה אומר תודה, במובן שאתה מכיר טובה. אתה לא אדם מתכחש לטובה. לא מגיע לך שום דבר מעצמך. אדם אומר, בתפילת 18, מגיע למודיעים. מה אומר? אני שכה שבחולים ממנו. אני אפילו אותך, טובותיך, שבחולת. בכל עת? מה אתה אומר מיד אחרי זה? ערב בבוקר בצהריים? אז זה לא כל עת. השם עושה את הנפלאות שלו ערב בוקר בצהריים. מה אתה מתכוון? אומר רבנו בחיי, למה אתה אומר את זה במשפט אחד? אני שמותנו בגדות לך, אני צריך השם בכל עמנו, נפלאותיך וטובותיך שבכל עת נקודה. תעצור. תנשום. למה? כי אתה מודה שקדוש ברוך הוא בורא את העולם ומנהלו. אתה מודה שעשה אותך יהודי. אתה מודה על הניסים שהשם עושה לך. ואתה מודה על הדור שבו אתה חי. ואלה הנפלאות הם באמת בכל עת. תעצור, תגיד נקודה. מתי אתה אומר את זה? אתה לא אומר את זה כל דקה. אתה אומר את זה ערב בבוקר בצהריים. אז תעשה את זה את נחתה ואחר כך תמשיך. ובעצם תחזור למשפטים שנאמרו קודם. עד כדי שבמודים דרבנן, אנחנו אומרים שאנחנו מודים על האפשרות להודות.
זה בן אדם אחר, בן אדם שיש לו הכרת הטוב. לא משנה באיזה גיל, לא משנה באיזה מעמד. אז זה חלק מבקשו הנבא. כשאתה חי בדור של גאולה, הוא לא בדיוק מתנהל כמו שאתה רוצה. זה לא על פי התחזיות שלך. עזוב, תתפטר ממשרד מבקר המדינה, אין שם שום תועלת בך. תתנדב לבנות. תתנדב לפעול. תתנדב לעשות צדק. מתוך שאתה מודע על הכישרונות שיש לך. ואתה תורם מהם. ואתה פועל על פיהם. הכוח שלך הוא לא נגמר. אנחנו, איכשהו קטנו את ההפטרה של הפרשה הקודמת. אמיץ כוח, איש לא נהדר, זהו. תמשיך, תמשיך עוד 4-5 פסוקים. אתה מגיע לאמת. בחורים קשה לי קשה לו. קובע שם, במקור כתוב קויה, אנחנו, זה לא לשון כל כך מדוברת שלנו, אז אנחנו אומרים קובע, השם יחליפו כוח. המנוע שלך הוא לא נגמר. כי לא אתה התחלת אותו. במילא השגות, המילוי של הכישרונות שלך, זה לא אתה. אתה זה לא הנושא. אם אתה כלי, אתה לא הנושא. ולכן הכוחות האלה יגדלו, יצמחו. זה מה שאומר הנביא צפניה. בקשו צדק. תבקשו לעשות טוב עם הכוח שיש לכם. תבקשו לעזור. אל תסגרו את כל המציאות רק בדלת אמותיכם הפרטיות. נכון, כתוב כפי שצוטט קודם הגמרא בברכות, אין לקדוש ברוך הוא בעל המועל דלת אמות שלך בלבד. אבל זה כתוב מיום שחרב הבית. מיום שחרב הבית כוחותינו הם כוחות חיים מצומצמים. ולכן העולם ההלכתי מחזיק אותם. אבל אם נתחיל מהסוף, ביום שבית המקדש ייבנה, יהיו עוד הרבה דלת אמות. לא רק של הלכה. ועד אליו, עד בית המקדש, מלאך הגאולה, קיבוץ גלויות, כמו שראינו קודם, שינוי יחסם של אומות העולם, זה המון דלת אמות. השאלה אם אתה יש לך ענווה, אתה תראה את פועל השם במציאות. אתה תזהה את מה שכתוב, מתיישם בתוך הביצוע של המציאות. ממילא תשים כתף. ממילא תפעל. בעזרת השם, שבת שמחה, חודש טוב, בשורות טובות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בוא נפשות רבות וחסרונן, כל מה שבראת. לאחר בהם לב שכל חי, ברוך חי העולמים.